לדוגמה, פעם, אם בחור היה רוצה למצוא איזה נערה, הוא מדבר עם אמא שלו, מדבר עם אבא שלו, מדבר עם גיסתו, עם אחותו, אולי את מכירה לי, תכירי לי איזה חברה, איזה בחורה טובה, הגונה, והיא מכירה לו. ככה חיתנו את הילדים, ככה אנחנו התחתנו, כך כל העולם התחתן. היום לא. היום יש, חביבי, אתר היכרויות. יש אתר, שם אתה צריך לשים את התמונה שלך, ואם אפשר כמה פוזות, מימין, משמאל, שיראו גם את האוזניים, גם את העיניים, גם אני לא יודע מה עוד יבקשו, ואותו הדבר הבת. והבת מצטלמת, ובאה השטחנית, שהיא כביכול חרדית, זו חרדית מרשעת, מחתיאה את הרבים, עוברים על ולא תטורו, אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. הולכת ולוקחת את התמונות של הבנות, ובא בחור, פותחת לו אלבום. הנה, איזה אתה רוצה? אז הוא מתחיל להגיד, זאת כך וזאת כך, זאת כך וזאת כך, מותר? אומר, מה, אני רוצה להתחתן? אסור לאדם לישא אישה עד שיראינה. פתאום הוא צדיק. ותגיד לי, ולהסתכל על בנות סתם, והנה הוא נשאר עד גיל 30, והוא כבר ראה, מי יודע, 5,000 בנות הסתכל. תימא את העיניים שלו. ואתה יודע מה כתוב בגמרא על מי שעוצם עיניו מראות ברע, הוא משרים ישפוט. ועומת זאת, אם חס ושלום, נכשל במראה אסור. אוי ואבוי, הרי כל יום אנחנו אומרים את זה, פעמיים בתפילה ועוד פעם בקריאת שמע שעל המיטה, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. והרמב״ם צועק, ולא תטורו, אסור להסתכל בפני אישה נשואה ואפילו כעורה, חס ושלום, חוץ מכבוד בנות ישראל. הם בנות ישראל כעורות. הגמרא אומרת, בנות ישראל נאות הנה, אלא שעניות מנבלתן. אבל הוא, הוא מסתכל, ועל בחורה והיא נאה, והוא מסתכל על פנויה והיא נאה, עובר עבירה מהתורה. וכל המפרשים כותבים, וחכמי המוסר, כותבים שהכל תלוי בעיניים. אם האדם, העיניים שלו מקולקלות, כולו מקולקל. כמו שהגמרא אומרת, על דרך החיוב, קלה שהעיניה יפות, אין כל גופה צריכה בדיקה. כולך יפה רעייתי, עינייך יונים. העיניים זה קובע. למה? מה יש בעיניים? רבותיי, אנחנו חושבים שהעולם הולך ככה. הכל ברשותי, יש לי פה, יש לי לשון, יש לי עיניים, יש לי אוזניים, יש לי ידיים, רגליים, אני עושה בהם מה שבא לי. מה אתה בא לבלבל לי את המוח? תשמע, אומר, הרמב״ן נחמני כותב, דע, שיש לנו בראש 7 נקבים, אם התחלנו את השיעור היום עם המנורה, 7 תקני המנורה, 7 תקני המנורה יש לי בראש, לכל אחד מאיתנו. על המוח הוא לא מדבר. זה מעל הטבע, אנחנו לא יכולים להשיג מה שהמחשבה יכולה לרוץ. אבל הראש, יש 7 נקבי הראש, מה זה? הנשמה משתמשת ב7 כלים. יש לה 7 פתחים. 2 פתחים זה 2 עיניים הראשונות. 2 אוזניים זה עוד 2 פתחים, זה 2 קני המנורה. 2 נקבי החותם זה עוד 2 קני המנורה. והאמצעי זה הפה. מה זה הפה? מה אתה מדבר? ומה אתה מכניס לתוך הפה? כמו שהגאון מווילנה העריך בזה בספרו אבן שלמה. כותב הגאון מווילנה על הפסוק, כל עמל האדם לפיהו. כל מה שהוא זוכה לעולם הבא זה בזכות הפה. וכל מה שהוא נופל בגינם זה הפה. אז אם כן, העיניים, אומר הרמב״ן, הם כמו 2 חלונות שהנשמה רואה בהם למרחוק. ואם היה לנו כוח ויכולת, היו יכולים כעת לראות מסוף העולם ועד סופו. אבל לא כך עשה הקדוש ברוך הוא. הוא עשה הגבלה. האור של יום ראשון של 6 ימי בראשית ראה
וימנע מרשעים אורם, יגביל אותו. אז נתן לנו רק לראות למרחקים מסוימים. ואם אדם ייקח טלסקופ או ייקח כל מיני מכשירים, יוכל לראות לעוד קצת, אבל עדיין הוא מוגבל. אבל מה הרמז? הרמז שהעיניים זה העיקר. תראו מה כותב הרב חידה כשאנחנו מסיימים את תיקון קראת ביום חג השבועות, וכן בליל חג השבועות וליל הושענא רבה. הוא כותב שם שאם פגמנו בעיניים ופגמנו בעינין עילאין, יהי רצון מלפניך שיהיה לנו הצער שיש לנו בעינינו כעת, כדי לכפר על מה שראינו בכל מיני מראות אסורות, ותנצל נפשנו מלהתגלגל בעוף הנקרא רעה. יש עוף רעה, כמו שהתורה מונה אותם בפרשת שמיני, והרעה ואת הדיה, הרעה הוא מזנה בעיניו, השם יצילנו. ואדם חוטא בעיניים ואומר, הנה הרמב״ם צועק על זה, הרמב״ם אומר, מי שמסתכל בעריות, זה אין לו חלק לעולם הבא, השם ישמור. ואומר, מה עשיתי? כלום נגעתי בה? כלום עשיתי לה משהו? אומר, אבל הוא לא יודע שהוא חוטא בעיניים. מה זה החטא בעיניים, רבותיי? החטא בעיניים, הרמב״ם אומר, שלמה הגמרא אומרת, גדולים הרהורי עבירה יותר מהעבירה עצמה. הרמב״ם הסביר לזה הסבר הכי פשוט וברור שכל אחד מאיתנו יכול להבין אותו. אומר הרמב״ם, תאר לך שיש מלך שציווה ונתן חוקים, הוראות, חוקים ומשפטים. ויש לו אזרחים תושבים. חלק מהאזרחים הם אנשים חכמים, אנשים יושבים ראשונה במלכות ומבינים ונבונים. ויודעים ספר ומבינים דברים, והם גרים בעיר הבירה ורואים את המלך מדי פעם, והם אנשים נכבדים. חלק מהם אנשי הערים האחרות, ויש עוד חלק שהם יושבי הכפרים, כמו האיכרים והחקלאים, שהם מסכנים, לא מבינים כלום ולא יודעים מאומה. ואלה האנשים הכי פשוטים, שהם דומים לבהמות, כי הם חיים עם הבהמה כל הזמן. לכן הרמב״ם כותב, למה התורה ציוותה אותנו לא לאכול בהמות וחיות טמאות? מכיוון שמי שחי איתם, הוא מקבל את המידות הרעות שלהם. יש להם אכזריות. לחיות הרעות יש להם אכזריות. ואדם יכול להגיע למצב כזה. מי שנכנס לתוך שערי הטומאה, הוא נהיה אכזרי, כמו החיות, כמו הנמרים והדובים, חיית פרא. אומר הרמב"ן, וגם, הוא נמצא, גם זה שנמצא בית המטבחיים כל היום, והוא שוחט פרות, שוחט עופות, אז נשפך דם, הוא רואה דם ברצפה, כל היום הוא חי עם דם, אז הוא מקבל מידה אכזרית. לכן האיש הזה דווקא, התורה ציוותה, שחט חיה או עוף וכיסהו באפר. שילמד גם מידת הרחמנות. רואים איך הדברים משפיעים, הסביבה של האדם משפיעה. אז תתאר לך שאדם, אומר הרמב"ן, שהעיניים שלו, העיניים זה חלונות של הנשמה, כך הוא קורא לזה. הוא אומר זה חלונות שדרכם הנשמה רואה אין סוף. אנחנו, הגוף שלנו הוא מוגבל, הוא לא יכול לראות. הרי היה, תשאלו את אלה שלא עלינו, חוו מוות קליני וחזרו, מה הם סיפרו? שהם ראו אור ללא קץ. וכך גם אנחנו רואים במדרשים, בדברי הזוהר, בדברי רבותינו, שהאור שלמעלה אין לו סוף. והזוהר שואל, איך אדם נפטר מהעולם, לא עליכם, צדיק, איך הוא מסתלק מהעולם? הוא אומר, הוא לא רוצה להסתלק, כי הוא רוצה לעשות עוד מצווה, ועוד ברכה, ועוד אמן. אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? מראה לו את האור שלו בזווית כזו קטנה, ואז יש לו חשק גדול, הוא רואה את האור של השם, אוי, איזה אור זה?
והוא מתקרב לאור, מתקרב, מתקרב, וכך הוא אומר, כמו אור המגנט, האבן השואבת, כך לשונו, אם אבן שואבת זה מגנט, הוא שואב את הנשמה והיא יוצאת. לכן אנחנו אומרים שמה ישראל בפטירת אדם שלא יבוא ולא יהיה. למה? כי אז נהיה אחדות. שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. זה הסוד של העיניים. כמה צריך האדם לשמור את העיניים, להסתכל איפה שמותר ולא איפה שאסור. אחר כך אני אספר לכם סיפור אחד, עובדה שאני ראיתי אותה ואני מעיד עליה. כולכם שמעתם על רבי מאיר אבוחצירא עליו השלום. תמיד שאני נזכר ממנו אני רועד. מי היה רבי מאיר? איזה קודש קודשים. הייתי הולך אליו פעמיים בשנה. פעם לפני יום הכיפורים, ופעם זה היה חול המועד פסח. הוא אהב אותי מאוד, ואני נקשרתי אליו מאוד, הרצתי אותו הרצה עצומה. כי דיברתי איתו הרבה פעמים, אז הוצאתי את הספרים של הבן איש חי, והיה לי כמה ספקות, בכתב יד היה מטושטש, והוא פענח לי המון דברים, וראיתי כמה הוא בקי וכמה הוא יודע. תדעו שאת כל כתבי החכם, התם סופר, אם זה השו"ת שלו, אם זה הדרשות שלו, אם זה שאר השיחות שלו, הכל היה בקי בעל פה. ועוד ועוד ועוד. כמה בשס, בפוסקים, כתבי רבי יוסף חיים, כולם, לאורך ולרוחב, לא היה דף שהוא לא היה בקי בו. יום אחד, אביו, הבבא סאלי עליו השלום, היה בצרפת. זה היה עוד, אני מספר לכם, לפני למעלה מ-50 שנה, אולי אפילו יותר קרוב ל-60 מאשר 50. ואז הבבא סאלי שולח לו טלגרמה, הודעה, אומר לו, בני מאיר, הרבה שנים לא ראיתי אותך. אני מבקש ממך, אני מגיע לישראל ואני אנחת בשדה התעופה. בבקשה ממך, תבוא לשדה התעופה, אני משתוקק לראות אותך ולנשק אותך. כך כתב לו האבא. אז רבי מאיר יושב ומצטער. ואני לא מבין מה הוא מצטער. אבא עומד לבוא. מי לא שמח שבבא סאלי מגיע? אבא עומד לבוא. למה אתה מצטער? מה אתה מסופק? הוא מתחיל להתייעץ. הוא אומר, אבל איך אנחנו ניסע? אמרתי לו, מה הבעיה? קחו רכב, יש פה, הנה כמה אנשים כבר מתנדבים. הכינו איזה רכב שכבודו רוצה. אומר, אבל איך אני אצא? ואיך אני אצא מהבית? ואיך אני אלך לשם? הרב, מה הבעיה? הוא אומר, לא, אתם לא מבינים. אני שומר על העיניים. איך אני אצא החוצה? אמרנו לו, הרב, אנחנו נקיף אותך, אנחנו שומרים עליך. אנחנו נעמוד מולך. בסוף, אחרי איזה שעה, הוא אמר, אין לי ברירה, זה מצוות כיבוד אב ואם, אני חייב ללכת. באיזה יום? זה יצא למחרת. מחרת, נסענו. נסענו. הגענו לשדה התעופה, ואז שדה התעופה היה פתוח, לא כמו היום, שהכל סגור, אתה לא יכול לגשת, אתה יכול להגיע כמעט עד קרוב למטוס. ואז המטוס מצרפת הגיע ונחת, בבא סאלי יוצא במלוא יופיו והדרו, ואז, אבל אמרו לנו שאנחנו לא יכולים להגיע, כי עדיין יש בדיקת דרכונים, ועוד זה עד שאתם תיפגשו. אוקיי, הקנו. אז רבי מאיר עמד באמצע השדה, ממש במרכז. ואנחנו הקפנו אותו מסביב, היינו אולי 4 או 5 אנשים, אני לא זוכר בדיוק. והנה, כנראה שהגיעה מהצד איזה דיילת, שהיא ראתה איזה יהודי נכבד, ויש אור על פניו, והיא רוצה לראות מי זה. אז היא הלכה מפה, היא לא ראה, הלכה מהצד השני, בסוף היא קיפה, ופתאום היא ציצה עליו, ובדיוק יצא שרבי מאיר הרים רגע את העין, והיקה כף אל כף וצעק, איי, איי, שבא השטן וקלקל את הכל.
סך הכל הוא ראה דיילת, והייתה לבושה צנוע. זה היה ימי החורף גם. טוב, אז הוא פגש את אביו, התנשקו, והוא אמר, אני חוזר הביתה. אז כל אחד הלך לדרכו, ויעקב הלך לדרכו, והפגיעו בו מלכי אלוהים. אחרי שנתיים, רבותיי, אחרי שנתיים, אני פוגש את הבבא סאלי, והוא אומר לי כך, אתה זוכר את המעשה שם בלוד, במטוס, למתחת המטוס? אז אני בהתחלה לא הבנתי בדיוק, אבל קלטתי, אבל לא רציתי, ידעת שזה כואב לו, לא רציתי להכאיב לו. אז הוא אומר, אתה זוכר, זה המילים שלו, היה הקדשה היא בעיניים על הדרך, עד הרגע הזה לא נתקן לי אבון. רבותיי, עם קודש קודשים, רבי מאיר אמר כך, מה נענה אנחנו? אני בוכה על עצמי. מה נענה אנחנו? אנחנו חייבים ללכת בדרכים. לפעמים אתה פוגש פה, שם, אני לא יודע מי. לך תדע מה חשבונות שמיים. איך מדקדקים עם האדם. והקדוש ברוך הוא מדקדק עם חסידיו כחוט השערה, וסביבם נסערה מאוד.